פים. יש מנהג, כנראה מנהג מאוחר, שיום הכיפורים פותחים את היום בתחילו ורחימו, הזמן הכי מרגש, כל נדרה. וכשאנחנו מעיינים בכל נדרה, ממש לא מבינים מה כל כך מרגש. זה כולה טקס התרת נדרים, אולי מסירת מודעה, אבל זה כך פותחים את יום כיפור. אז ידוע שאמרו שהנושא ספרד היו מגיעים, וזה להתפלל עם עבריינים, למרות שכנראה להתפלל עם עבריינים זה נוסח יותר מוקדם, אבל הנושא ספרד היו מגיעים וניסו להתיר את הנדרים שלהם, את הנדרים לאסלאם. אבל בסדר, זה כבר לא אקטואלי. אז למה זה כזה מרכזי בעבודת יום הכיפורים? איך מבינים את המנהג? עכשיו לאור הלימוד ההלכתי, ממש נלמד הלכה קצת, אנחנו נראה שזה כל כך יסודי ומרכזי בעבודת התשובה ובעבודת השם, ונאה ונכון ללמוד בעיון מה זה כל נדרה, ולפי זה להבין את הגישה לכל כניסה ליום הקדוש. הטור מביא מה שמצולן, אומר כל נדרה וסרי דנדרנה דישתבנה דאחרימנה, יום כיפורים שעבר עד יום כיפורים הזה. לפי זה מדובר על הנדרים שהיו, מה שהיה, הנדרים של שנה שעברה, שמכוונים להתיר נדרים. בעצם יש כאן טקס של התרת נדרים, התרת חרמות, שבועות, אולי עברנו, רוצים להתיר את הנדרים. יש גם אולי עברנו, וזה אולי מאוחר מדי להתיר את הנדר, אולי זה מאוחר מדי להתיר את הנדר, ובכל זאת רוצים כפרה על העונש, שלא יהיה עונש. פעם הגיעה אישה והיא אמרה שהיא בהיריון, והיא נדרה נדר שהיא לא תעשן תוך כדי ההיריון. מצוין. הבעיה היא שהיא ביקשה, היא רוצה להתיר את הנדר, כי היא כבר עברה על זה. אז קודם כל היא לא הבינה שאם היא עברה על זה זה מאוחר מדי, זה לא יעזור. אבל היא גם שמעה, קרא באינטרנט, שבעוון נדרים לא עלינו בנים מתים. אני הייתי מאוד תקיף, אני ניסיתי להגיד לה בעוון עישון בזמן שאת בהיריון, בנים לא עלינו, ולא רציתי להתיר לה. אבל הגיע הדיין, הרב איגרא, לא הרב איגרא, הרב לוזון מבאר שבע, והוא אמר מה אתה מדבר, הוא עשה, אני עשיתי איזושהי הפקנה, לא הגעתי לבטן, אבל הוא עשה בטן, אמר זה חשוב להתיר לה את הנדר, אבל זה כמובן אי אפשר להתיר את מה שהיה, אם היא עברה על הנדר, אז זה מאוחר מדי, היא צריכה כפרה, אז חלק מהכל נדרה זה גם כפרה על העבירה הזאת, עדיין לא מובן, זה העבירה שלנו, נדרים, לא מצוי. עכשיו לרבנו תם, על ההבנה הזאת של הטור יש, שזה בעצם השיטה הזאת, שזה התרת נדרים, זה בעצם שיטת הראש. פה נראה את הראש למטה, ומי הוא נראה כמנהג הקדמונים, לשון כל נדרי מוכן על הנדרים שהיו, ומתירים אותם כדי להינצל מן העונש, ועושים התרת נדרים, זה בעצם כל נדרי, התרת נדרים וגם תפילה לכפר על העונש, מאוד פשוט. אומר את זה 3 פעמים, אומר ונסלח, מה זה ונסלח? רוצים כפרה אם עברנו על הנדר. מה שקשה, שצריך חרטה, אז מה כולנו עושים? כולנו עם הטליתות על הראש מתחרטים, מצוין, יש חרטה. ענן צדיק, כל מי שעבר נדרו מתחרט מעיקרא כדי לנצל מן העונש. מה שקשה, דבאי 3 אדיוטות,
הרי כל הקהל אומרים אותו, איש איש פלחש. גם החזן, הקהל מתירים אותו. החזן, מי מתיר לו? הקהל. מי מתיר לקהל? החזן וכל מי שעומד בבימה. ועד אמר הפאפה צריך לפרט את הנדר. זה, אם הוא בא לפניך, אז עדיף שתדע מה בדיוק הוא נדר. אולי זה נדר דבר מצווה, ולא יתיר לו החכמים. אז הראש מחזיק בשיטה הזאת. שמה זה כל נדרי? כולה התרת נדרים. וגם תפילה, ונשמח לכל הדת בני ישראל, כי לכל העם ושגגה. חוזרים לטור, הוקשה לרבנו תם. מה מועיל להתיר על מה שעברו? אם כבר עברת, זה מאוחר מדי, לא יעזור שום התרת נדרים. לכן הוא שינה את הנוסח. הנהיג לומר, והמנהג של רובנו זה להגיד שניהם, גם יום כיפורים שעבר עד יום כיפורים זה, ואם יום כיפורים זה עד יום כיפורים הבא, אנחנו מצרפים שתי השיטות. הוא אומר זה משהו אחר, זה לא טקס התרת נדרים, זה לא יעזור התרת נדרים, זה מאוחר מדי. גם הנהיג לומר דין נדרנה, הכוונה בעתיד, מה שאני עתיד לדור, מה שאני עתיד להישבע, כי אמר שהמנהג לא מבוסס על התרת נדרים, זה מבוסס על גמרא אחרת בנדרים, פטנט אחר, משהו חדש, לא התרת נדרים. מה? כן, יש גמרא שזה גמרא סודית שאסור לגלות לעמי ארצות, זה בינינו הגמרא הזאת, ככה הגמרא אומרת. בוא נראה את הגמרא בפנים. גמרא קצת מסורבלת ומאוד מורכבת בהרבה שיטות ראשונים, דווקא בגלל זה, כי זה באמת אמור להיות בינינו, שעמי ארצות לא יבינו את הגמרא הזאת. מה כתוב בגמרא? פטנט. אם אתה רוצה משך השנה להיות טיפה משוחרר, לדור נדרים וגם לעבור עליהם, כמו שאנשים נכשלים, לעבור קצת על שבועות, להיות קצת חופשי, להישבע, חרמות, יש עצה. מה העצה? תגיד מראש, לא רציני. אני יודע שאני משך השנה הולך לדור כל מיני נדרים, פעם לעשות סדר בבית עם אשתי, פעם עם ההורים, פעם עם החברים, אני אעשה כל מיני נדרים. אני מודיע לך סתם, לא באמת, לא בכוונה. בוא נראה את הגמרא. הרוצה שלא יתקיימו נדריו כל השנה, יעמוד ראש השנה. אומר רבנו תם, זה המנהג שלנו. עומדים ביום כיפור ואומרים, ראש השנה, תחילת השנה, יום כיפור, ואומרים, מודעה, דעו נא רבותיי, הולך להיות שנה, אני כבר צופה, מלאה תככים, הרבה, כבר יודע, יש לי איזושהי מחלוקת עם זה, הולך לי לעשות נדר שם, אשתי, הולך להיות הרבה נדרים השנה, ואני גם יודע שפה ושם אני נשבע, ככה אני, פתיל קצר, נשבע, בסוף, כן מתחרט, לא מתחרט, בואו נעשה סדר עכשיו, כל מה שאני הולך לעשות במשך השנה, מודיע לכם, הכל בטל. איזה פטנט. אומרת הגמרא, אני מדלג לסוף הגמרא, רב הונא בר חיננה סבר למדרשי בפרקה. רב הונא חשב, זה רעיון נפלא. בוא נעשה שיעור כללי, נכנס את כל הציבור, נציל אותם מעוון נדרים. כי אנחנו נדרוש כלומר כולם ידעו שיש פטנט בראש השנה, תודיע, חגיגית. כל מה שהולך להיות השנה לא רציני. אני כבר מודיע שכל הנדרים שלי בטלים לשרירים, לקיימים. אמר לי רבא, אתה רואה שהתנא בקושי הסביר את מה שהוא רוצה. תכף נראה גם תסבוכת של דעות בראשונים, מה בדיוק, איך בדיוק עושים את הפטנט הזה. אביי, רבא, איך פוסקים, רמב"ם, גאונים, מאוד מסורבל. אולי בכוונה, אומר רבא. בכוונה קצת זה לא דברים פשוטים שידועים לכולם, על מנת שלא ינהגו קלות ראש בנדרים. ואתה רוצה לדרוש את הדברים האלה בפרקה? עד כאן הגמרא. יש ויכוח ענק בין הראשונים מה זה כל נדרי. האם זה התרת נדרים כשיטת הראש, או כשיטת רבנו תם, לא קשור להתרת נדרים. זה מודעה, פטנט ייחודי בינינו, שנדרים דף כ"ב עמוד ב'. מחלוקת.
שואלים כולם נגד רבנו תם, כן, זה לא התרת נדרים, מה זה? זה מסירת מודעה? קודם כל צריך לשנות את הנוסח. מיום כיפורים זה עד יום כיפורים הבא. שנית, כתוב לא להגיד לאנשים, ומה אנחנו עושים בכל קהילות ישראל? הזמן שאין מישהו שלא בבית כנסת, ואין מישהו שעייף מהצום, הזמן, אין, זה זמן שיא בלוח שנה, והכי פרקה שיש, אין מישהו שלא מגיע לדרשה הזאת, ואתה עושה את זה, לא רק שאתה מודיע שיש פטנט כזה, אתה גם עושה את זה, זה נהיה נחלת הכלל. מה נעשה עם כל 100 ארצות? כך שאלו הראשונים. אז יש תוספות עונה שאומרים את זה בארמית, מי כבר מבין? מי יודע מה אומרים? כל נדרה. זה בינינו, זה אנש, תלמידי חכמים. אבל רוב הציבור שמים טלית על הראש, בוכים, חטאים, יום כיפור, מישהו מבין, התרת נדרים, קבלה לאהבה, אף אחד לא מבין בין כה. וטוב שכך, כך אומר תוספות. הלבוש מביא שהפוך, לא, רצו שכולם ידעו. הוא אמר שאולי אם זה דרשה, אז יש חשש וקלות ראש. אבל מסירת מודעה, אז הנה עושים את זה. זה הפוך, זה ממית את הקלות ראש. הבעיה אם אתה קם בדרשה ואומר, רבותיי, יש אפשרות להתיר את הנדרים שלכם. איך? תגידו מראש את הנוסח הבא, תגידו אחריי, הנה, ביטלנו את כל... זה קלות ראש. סליחה, אם לא תגידו אחריי. תגידו, איזה פטנט. אנשים יגידו, ככה, זה כזה פשוט. אנשים יקלו ראש ונדרים. אבל אם אתה ממש עושה את זה איתם, אתה אומר כל נדרה, מילה, 3 פעמים, גם נוסח עדות המזרח, גם מאשכנז. אתה מעריך, זה מצוין, זה לא דרשה. הנה, אנחנו עושים את זה, הפוך, זה ממעיט. כך, זה דעה באחרונים, ככה הלבוש אומר. רבנו ירוחם, אחד מהראשונים, אומר דבר מבהיל, שהוא אומר, זה כן מביא תקלה, והיו הרבה ראשונים, זה דבר לא ידוע, שלא אהבו את הכל נדרה שלנו. דבר שאנחנו עושים בשיא הדבקות, היו כאלה שכתבו מנהג שטות. אסור לאומרו. אומר השיבול הלקט, רוב הגאונים התנגדו לאמירה הזאת. וברבי גאון הוציאו את ההתרה, וגם כנראה לא את המודעה. כלומר, יש פה בעיה הלכתית, גם התרה. זה לא נראה שזה התרה אמיתית, כך שואל רבנו תם. אז הראש הצדיק את זה, למה לא? יש פה התרה, יש פה חרטה, יש פה פירוט, אין פה פירוט אחר, אבל יש פה התרה, יש פה 3 אנשים, שביניהם כנראה, לכן מביאים את חשובי הקהל, שאמור להיות שאחד מהם ידע הלכות נדרים, ומה הוא יעשה? אז זאת אומרת, יש עוד מישהו שידע הלכות נדרים, ואז כולם מכוסים, זה התרה. אבל זה מוזר להגיד התרה. מודעה, הכוונה שאני מפעיל את הפטנט הסודי הזה בנדרים דווקא ב', הרבה כתבו שזה נורא והיום. לא רק כתוב בגמרא, לא, כתוב בגמרא. תעשו את זה, זה רק בינינו. הגמרא אומרת, אל תגלו את הדבר הזה. שנית, אומר רבנו ירוחם, ראיתי כמה טועים ופריצים. הם קוראים, הם עושים איזושהי מודעה, אומרים כל נדרי, בליל יום הכיפורים, ויודע שאני מוסר מודעה, ואז חופשי עוברים על חרמות, שבועות, ואני מעיד שלא עלינו, שמעתי קצת מעמי הארץ שהיו ביממי, היו עושים זה ומתו מיתה משונה. כלומר, זה מביא לתקלות, בעוון נדרים, לא עלינו, אנשים מתים, ולא טוב, משום מה, השתרש המנהג שכן, ולא רק שכן, זה הדבר הכי מרכזי בפתיחת היום. איך זה יכול להיות? אז קודם נעיין לאיך עושים את הפטנט הזה, הלכתית. איך הפטנט הזה עובד? אתה מוסר מודעה, אומרת הגמרא, בוא נראה את זה עוד פעם בפנים, הרוצה שלא יתקיימו נדריו כל השנה, יעמוד בתחילת השנה, ראש השנה, יום כיפור, ותגיד, כל נדר שאני עתיד לדור יהיה בטל. תגיד בלשון הזה, כל נדר שאני יהיה בטל. ובלבד, כאן הגמרא הופכת את הדין הזה ממש לכאורה לא להיות רלוונטי. מה אומרת הגמרא? ובלבד שיהיה זכור.
מה הכוונה? אתה באטרף נודר נדר בשעת צרה, אתה אומר אתה לא תדבר עם ההורים שלך אף פעם, אתה נודר כל מיני נדרים, ואם אתה רוצה שזה יתבטל, חייב להיות שאתה זכור. זכור הכוונה שאתה זוכר, וואי, תוך כדי שאתה באטרף. אמרתי בראש השנה, אמרתי בערב יום כיפור כל נדרי בכזה כוונה, אז לא נורא, הנדר הזה לא רציני. אם אתה חושב כך, אז באמת, למרות שהוצאת מפיך נדר, מה אמרת? אני נודר שההורים שלי לא עלינו, אסורים עליי. כך אמרת. או נדרת נדר, או קיבלת עצמך שבועות, חרמות. הנדר הזה, למרות שאמרת את זה, הנדר הזה יכול להיות בטל אך ורק אם באותו זמן חשבת לבטל. זה לא עוזר לרובנו. אז בא אביי ואומר, אמר אביי, תני ובלבד שלא יהיה זכור. אני בשורה השלישית בגמרא. ובלבד שלא יהיה זכור בשעת הנדר. וזה כולה גדולה, ויש אומרים שכך פסק הרמב"ם. כך הרדב"ז ואחרים פסקו. נראה שהם פסקו כמו הדבר הזה. אם אתה זכור, אני זוכר כל מי שאומר כל נדרי, הוא אומר עזוב כל נדרי, עכשיו אני רציני, עכשיו נדר שיחול, אז ברור, לא יעלה על הדעת שהנדר יתפתל בגלל הכל נדרי, כי ביטלת את הכל נדרי, אמרת שאתה רציני. אבל אם אתה לא זכור, לא זכור הכוונה, אתה עכשיו נודר, ואתה לא זוכר מיום כיפור, זה לא בראש שלך. ואז אתה כמה ימים אחרי זה תקוע עם הנדר, אז לא נורא, ואתה רוצה לבטל את הנדר, הנדר בטל. למה? כי ברוך השם אמרת כל נדרי, ולא היית זכור. מה זה לא הייתי זכור? לא חשבתי כלום. אני, בזמן שנדרתי, אני נדרתי בכוונה, והאמנתי בזה. כל כוחי, זה מה שרציתי, נשבעתי, השתמשתי שם שמיים, נשבעתי, נדר חמור, נדר אפילו לדעת, לא יודע, אפילו לדעת, הנדר לא חל. למה הוא לא חל? חידוש עצום, כי עמדת ביום כיפור ואמרת שאתה לא רוצה שזה יחול. אז מה? עכשיו אתה כן רוצה. אז אם אתה זוכר את יום כיפור ואתה חושב, כן, אני רוצה עכשיו שיחול, ברור שזה חל. אבל אם אתה לא זוכר, אנחנו הולכים אחרי מה שאמרת בהתחלה. יש כאלה שפוסקים כמו רבא, והם לא מוכנים, הם מוכנים רק אם אתה זוכר תוך כדי, ואתה רוצה, הפוך, אתה זוכר ורוצה לבטל את הנדר. אז זה בטל, אם תוך כדי דיבור או אחרי זה, אם אתה רוצה לבטל. אבל לפי הפשטות של אביי, וכך פוסקים, מבינים חלק מהראשונים בדעת שולחן ערוך והרמב"ם, יש פה חידוש עצום, וזה החידוש של כל נדרי, כפשוטו. שאם אתה לא זוכר, לא זכור, יום כיפור לא בראש שלך, בזמן הנדר, הנדר קורה בחנוכה, ושכחת מזמן על הכל נדרי שלך, הכל נדרי הועיל לבטל את הנדר, למרות שנדרת, זה חידוש עצום, נדרת בכל הכוונות כולם, אף על פי כן, הנדר שלך בטל. למה? על סמך יום כיפור. איך אפשר להבין את זה? אז הרב וייס מביא שני מהלכים באחרונים ומסביר מהלך שלישי. כל האחרונים מנסים להבין איך זה. בואו ננסה להסביר שוב את השאלה. איך זה מועיל? אז מה אם ביום כיפור אמרתי שכל מה שאני אגיד בטל? הרי אחרי זה אני עומד ואני בר דעת ונשבע, וזה דיבור חדש, לכאורה זה יבטל את הדיבור הישן, זה עכשיו רצון חדש. אז מה אם ביום כיפור רציתי משהו אחר? קושיה היא עצומה, איך זה עובד? רב שמעון שקוב מביאים שהוא רצה להגיד שזה מעין התרת נדרים. התרת נדרים זה גזירת הכתוב, אז זה מועיל, זה מפריע, זה מועיל להבא, דין מיוחד של התרת נדרים, אבל זה דברים מאוד מחודשים. היו אחרונים שרצו להגיד, אחרונים ראשונים, שזה מעין התרת נדרים.
שאתה מתיר את הנדר על סמך טעות. מה הטעות? כשאני בחנוכה נודר, יש לי טעות, ששכחתי את יום כיפור. ואם היו מזכירים לי אז את יום כיפור, ואיך שהייתי אז, רוב הסיכויים שהייתי יורד מהנדר. כי עכשיו יש לי טעות. מה הטעות? שלא זכרתי את יום כיפור. זה גוף הטעות, וזה גם לדרך הזאת יש הרבה לעיין. הפשטות, פשט פשוט, וזה מה שהרב וייס מביא ומרחיב את הדיבור, שעומק העניין שמסירת מודעה זה שאדם יכול להכריז מי אני, מה הרצונות שלי, מה אני רוצה באמת, עזוב מה שאני אעשה, זה לא אני. והוא יכול להכריז ולשים את עצמו בקטגוריה שמה הדעת שלו, ומצאנו את זה בכל הלכות מודעה ודברים. אני יכול להגיד שמעשים עתידיים זה, אני מודיע מראש, משפטית, חוקית, שזה לא רצוני, זה לא אני. אני יודעתי את זה מראש וזה מועיל, כי לא היה שום דבר שמבטל את זה. זה כבר, אני נכנסתי למסלול שאני מראה מה אני באמת רוצה, ומה שאני באמת רוצה זה אני, וזה מועיל גם אם בעתיד אני אגיד משהו אחר. אני כבר מודיע שזה לא אני, לא רוצה, לא חל, לא יכול. אני עכשיו בעל הבית על הדיבורים שלי, והדיבורים האלה אני יכול, זה חידוש עצום, אבל זה פשט, דבר זה אסור לאומרו בפני המרצות, כי אולי יחשבו שזה איזשהו פטנט קטן, ולא יבינו שיש פה עומק גדול, ויש פה משהו אמוני, ויש פה אימון בבני אדם, שאתה קובע מי אתה באמת, ומה המשמעות של המעשים שלך, ולאיפה אתה רוצה לכוון את הדברים. זה לא שאתה יכול להיות צבוע, והנה עכשיו הנדרים מותרים. אתה באמת קובע שהרצון הוא זה לא אני מראש מכריז שאני לא שם, וגם אם בטעות זה ייראה כאילו שכן, זה הצגה, וזה זכותי המשפטית בהלכות נדרים לקבוע, וגם בהלכות עוד דברים. יש דין תליוע וזבין, זביני, הכוונה אם מישהו מכריח אותך למכור משהו, אז בסוף קיבלת כסף, הכסף זה מרגיש טוב בכיס, אז בסוף זהו, הקניין חל. אבל אם מראש מסרת מודעה, למרות שקיבלת את הכסף, המודעה מועילה שאדם יכול להגיד מה הוא באמת. אני חושב שאין משהו יותר יום כיפורי מהתרת נדרים, לפי שיטת הבית, ממסירת מודעה. בעצם זה כל יום כיפור, זה מה שאנחנו אומרים. יהיו מעידות, לא מעידות, זה לא אנחנו. אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים באמת. אנחנו מכריזים למה אנחנו שייכים. אנחנו באמת שמים את עצמנו בקטגוריה אחרת. שזה יהיו דברים, זה מעידות קטנות, זה לא אני, ואני לא שם. ואני אדאג שאני לא שם. זה בעצם כל נדרה, הוא אומר, הוא מוציא את עצמו מכל הקטנויות האלה, והוא לא יהיה, וגם אם כן יש איזושהי מעידה, הוא יודע מראש שזה לא מה שהוא רוצה באמת, והוא שם את עצמו במקום חדש, ומתוך המקום הזה הוא מגיע לקרבת אלוקים ולתשובה גדולה וגילוי רצון אמיתי, והוא מגלה מי הוא ומה הוא, למה הוא שייך, ובלי קשר, למה הוא לא ייתן לשום מעשים שיבלבלו אותו, כי הוא יודע, לא מעשים של יום כיפורים שעבר, יגיד, מה אני עושה? אני לא מבין. הרי שנה שעברה אמרתי אותו דבר, והנה, לא היו שינויים אדירים. לא נכון, שנה שעברה גם הראת מה הכיוון האמיתי, וגם אם היו נפילות באמצע, זה לא אומר שזה אתה, וגם עכשיו אתה משדרג את עצמך, מכניס את עצמך למקום, ודבר זה בתחילו רחימו נכנסים ליום הדין בבירור גמור, שאני שולט על הכל, אני קובע שמעשים אלה אין להם חשיבות, ואני לא נותן להם חשיבות. זה עומק המסירת מודעה של תחילת יום הכיפורים.